אז אני עזבתי את המקצוע שלי, דוקטור לרפואה, לפני הרבה שנים. עשיתי כל מיני סוגים של עבודות. העבודה האחרונה שלי הייתה בחברת הייטק, ופשוט שנאתי כל רגע. הכריחו אותנו לדפוק שעון בכניסה לעבודה. זה היה פשוט נורא, זה היה נורא, אין לי מילים בכלל לתאר את זה, זה היה סיוט. נכון שהמשכורת הייתה כביכול טובה, אבל זה היה סיוט. יום אחד הגיע אימייל מחברה שלי, ששלחה לי מייל של אלי שביט, והיא כתבה לי משפט אחד. היא כתבה לי, את אוהבי את זה. ובאמת אהבתי את זה. אבל לקח לי עוד שנה עד שנרשמתי לקורס. הקורס, מעבר לזה שהוא מלמד אותנו איך להרוויח כסף כעצמאים, הוא מלמד אותנו לקחת אחריות על החיים שלנו. בכל אספקט ומכל מובן. היה לי ברור שכשאני אתחיל את הקורס, הכל ישתנה. אני הקמתי עסק שמגדיל את מעגל הלקוחות לעסקים. אני תופרת לכל עסק את התוכנית המתאימה לו. זה נעשה בפגישות, בלימוד של העסק, בהתייעצות עם בעל העסק, מה הוא מעדיף, איזה כיוונים, איזה דברים מדברים עליו יותר, מה יותר מתאים לו. כשהיינו קטנים היה תוכנית טלוויזיה כזאת שקוראים לה מגייבר. אליוט זה אותו דבר, הוא מגייבר של עולם העסקים. משתמש במה שיש בסביבה שלך ועושה מזה עסק. מאז שהקמתי את העסק שלי הרווחתי 90,000 שקל. ואלי, אני רוצה להגיד לך תודה שאחרי שנים של ניסיונות כושלים הפכת אותי לעצמאית שמרוויחה כסף בזכות העסק שהקמתי.